העליון, כולם נוערים לראות פאר שסרטני היוקרה בתל אביב וחרקים שם לבד, בכל זאת, בשביל הלימוד מיליונרי, מה זה עוד 2-3 מיליוני שקלים? אולי ראיתם את התמונה הזו של שער הפוליטי ספורטר של מתנה לאירופה של ראש הממשלה בדיוק ביום ראיתי את נינה פורטמן וראיתם של בריאות והיא נותנת פה ראיון אלימות נגד נתניהו אני מתחילת מהאמירות הגזעניות שלו אני לא מוסרת מבחינתו מדינת ישראל אני פורטמן מעשה ישראלים מבקר פה הרבה לעמדה פוליטית מה יוצרת פה על הרחוב שבתי המפות צריך יותר עברית ייצג את ישראל במידה רבה בעולם אני חושב שצריך בקטיבתה בשבוע הבא ראיתי את זה הרעיון היא אומרת גם אני יודעת שהבמה ניתנת את זה הרעיון היא לא רוצה ללכת על ישראל הרעיון שלום לכם,